אוקיי, הגענו לפרק ה', זה נקרא מאמר ה', וגמרנו פרק א', ואנחנו לומדים. מה לומדים כאן? אנחנו לומדים שיהודי זה משהו מיוחד מאוד. יהודי זה שונה מכל הבריות בעולם. כי יהודי הוא, יש לו צמאון להשם. כל יהודי יש לו צמאון לקודש ברוך הוא. וזה, איך אומרים את זה? כתוב בתורה שהיהודי עושה עבירות לצפות הרבה אל עצמיה. לחבר את הרבה, את מי שהוא שובע לעצמיה. זאת אומרת, יהודי הוא עושה עבירות כי הוא חושב בזה, הוא ישקיט את הצמאון שלו, של הקודש ברוך הוא. אבל הוא לא יכול, כי יהודי הוא צמא לקודש ברוך הוא בעצם מהותו. וזה שהוא עושה כל מיני עבירות, וכל מיני טעויות, וזה, והוא מצדיק את עצמו, או הוא מרגיע את עצמו, או הוא משלה את עצמו, שהוא לא עושה עבירות. זה נקרא שטות. זה נקרא שטות. וזה כל הנושא של המאמר הזה, שיהודי לא יכול ולא רוצה ללכת נגד רצון השם. ואם הוא עושה זה רק מפני שטות, מפני שהוא כמו משוגע בזמן הזה. זה כביכול, יהודי לא יכול להיות אשם במה שהוא עושה. לא באמת. למה? כי אם הוא מכיר את הקודש ברוך הוא, מרגיש את הקודש ברוך הוא, אז הוא לא עושה את הדברים האלו, לא היה עושה. אלא מה, מה הבעיה? אנחנו לא מרגישים את הקודש ברוך הוא אוטומטי. אף על פי שזה שם, אבל לא מרגישים את זה אוטומט. ככה זה. אוקיי. זה מה שהוא הסביר. מהמשך הכתוב, בשרירות ליבי אלך, יהודי, שהוא עושה עבירות, הוא הולך נגד השם. הוא לא עושה תורה, הוא עושה מה שקודש ברוך הוא אומר שאסור לעשות, והוא מסרב לעשות מה שקודש ברוך הוא אומר, צריך לעשות. למה? כי הוא אומר, אני בעל הבית כאן. בשרירות ליבי אלך. מה אומר על אם כל הקליפות כבר נאחזו? זאת אומרת שכבר אתה בתוך הנחשים והקרבים, אתה כבר לא רואה כלום, אתה רואה רק תאבות. כן, כן, הוא ידבר על זה, בטח. ראשית כל, הסיבה שהגיע חסידות לעולם, ורבי שלח שלוחים לכל העולם, זה בדיוק ליהודים כאלו. בדיוק ליהודים האלו, אני חושב לצרינו, שזה רוב של יהודים, שהם במצב כזה, גם יהודים דתיים. לא, כי יש כל מיני סוגים של עבירות. נגיד יהודי דתי, אז נגיד 99% משהו, הם לא ילכו לעשות כל מיני עבירות, לחוק טריפות וללכת לעשות. אבל יש, בטח יש כזה דגם. אבל מה העבירה שלהם? שהם חושבים על כסף, הם חושבים על דברים אסורים לחשוב, הם מדברים דברים שלא צריך, הם מבטלים את עצמם מללמוד תורה, לעשות מצוות, לעשות משהו. זאת אומרת, הם רוצים להתנהג כאילו שאין קודש ברוך הוא. וזה נקרא עבודה זרה, ליהודי. ולמה הוא אומר מה שהוא רוצה? הרי יש יהודים, תלך לבית כנסת, אולי זה במיוחד בחבר, אני לא יודע, אני לא הולך לבית כנסת אחרים. הם מדברים הרבה בזמן תפילה, בזמן זה, הם חושבים הכל בסדר. הם עושים מצוות, הם אנשים טובים, נותנים הרבה צדקה, אבל מפעם לפעם, לדוגמה מעל מפעם לפעם, השתיים של התפילה בשחרית, אז הם מדברים, הם מדברים. למה הם עושים דבר? לא הרבה כזה, אבל מספיק שזה מפריע לכולם. ואם אומרים להם להיות בשקט, אז הם חושבים שאתה לא נורמלי. מה, תן לחיות לחיות, מה אתה מדבר? אתה רוצה להתפל טיפלה. זה מה שבן אדם עושה עבירה, בשרירות ליבי אלך. אז מה שזה, זה נתין הטעם. על יתברך שלום יהיה לי. זה מה שכתוב בתורה, שאדם הוא עושה עבירות, יהודי עושה עבירות, והוא אמר, אני בשרירות ליבי אלך, אני עושה מה שבא לי. למה? כי שלום יהיה לי, יהיה לי טוב. יהיה לי טוב, מה יהיה לי טוב? אז הוא אומר, תשמע, סך הכל, אני יהודי, אני עושה מצווה, אני לא עושה מצווה. וגם אני בן אדם, ויש כל מיני, וגם, מה, אני עושה דבר אחד נגד התורה, זה הורס לי את כל החיים, מה, אני לא הולך לגן, יש הרבה יהודים,
יהודים יותר גרועים ממני. וגם מי אומר שזה עבירה? וכל מיני דברים שיהודי אומר לעצמו, שמתיר, ויוכל להיות הכל נכון. אולי באמת הוא ילך לגן עדן, יש לו רוב טוב, כמה דברים רעים הוא עושה, אז מה? יוכל להיות שהוא ילך לגן עדן, ובאמת, אבל באמת הוא הולך נגד השם. וזה מה שהוא נותן, מנחם את עצמו, שללכת נגד הקודש ברוך הוא, זה לא, אולי זה לא נגד, מי אומר שזה נגד קודש ברוך הוא? מי אומר שקודש ברוך הוא? הוא אומר שאני צריך לעשות. הרבנים, האנשים המרובעים האלו, איך הם אומרים, הלפלפים, הם אומרים לי מה לעשות. וכל מיני תירוצים שהיהודי עושה בכדי להתנהג כמו גוי. ומה זה שפות הרבה אל עצמיה? רבה, מישהו שבע, זה רבה, הוא כבר שבע, זה עקום, זה הגויים. צמאה זה נשמת ישראל. שיהודי שורשם מספירת המלכות. מה זה ספירת המלכות? זה דיבור של השם. כביכול הפה של השם, מקור העולמות ונבראים. ככה מתחיל התורה שקודש ברוך הוא דיבר בורת העולם. שהוא הערה לבד. זה כך שקודש ברוך הוא בורת העולם. זה רק הערה בלבד מהעצם מציאות אמיתית של הקודש ברוך הוא. שבאין ארוך לעצמות, לעצמות של הקודש ברוך הוא. לכן נקרא שם, לכן קודש ברוך הוא בורא את העולם, כמו מהשם שלו, כמו השם שלי, right? טוביה, זה לא אני, יש, יכול להיות 10,000 אנשים שנקראים טוביה, זה לא אני, right? זה נוגע לי, נכון, אני שומע אנשים אומרים שטוביה אידיוט וטוביה זה כואב לי, אני לא, אז הם אומרים לא, טוביה כן זה טוביה, גרויס, זה לא אני, אני מרגיש טוב. אבל עם כל זה, השם מקושר, אבל זה לא אני, זה לא אותו דבר. אז אומרים שקודש ברוך הוא בורא את העולם מהשם שלו. כמו שם של אדם זה לא נוגע לאדם, מהשם של אדם אתה לא יודע מי הוא, גם שם של הקודש ברוך הוא, כל העולם זה השם של הקודש ברוך הוא. תראה את השמש, את הירח, כמה אטומים יש בעולם, כמה כוכבים יש בעולם, כמה אין סוף לעולם, זה כמו שם, זה כמו כלום. זה המציאות של העולם. אנחנו לא יודעים מה זה מציאות אמיתית. לא יודעים. כי מה אנחנו יודעים? רק את השם של השם. אז לכן, מפני שיש רק השם, אז יהודי הוא מרגיש בפנימיות, שמה שאנחנו רואים, זה רק החיצוניות שבחיצוניות, זה לא הדבר האמיתי. ואם העולם הזה נותן הנאה, על אחת כמה וכמה, הבורא עצמו, זה משהו אינסופי, אבל הגוי, מה שאין כן הגוי, הגוי אומר, העולם הזה זה מה שיש, אולי יש עולם הבא, אחרי בן אדם מת, אבל יהודי יודע שהעולם הזה, וגם עולם הבא, זה אותו דבר, זה בריאה, זה רק מהשם של הקודש ברוך הוא, זה לא דבר אמיתי, זה לא מראה בכלל, על הבורא, לוקחים כל המלאכים, שם בעולם עולמות עליונים, הם משתגעים ושורפים וצועקים קדוש קדוש, הם מרגישים שהם לא מבינים כלום. ויהודי הוא מרגיש את זה בפנימיות, אבל הוא לא מבין, לא מבין שהוא יוכל לדמות את עצמו לגוי. הוא בצדק, הוא אומר, אני צריך לשגע את עצמי. תראה, הגוי הוא שובע, יש לו קצת, הוא שובע, אז אני גם יהיה שובע. זה טעות. למה באמת היהודי הוא כל כך משתוקק לקודש ברוך הוא, בואו נראה. והנה, להיות שמקור התהבות העולמות, משמי, מפני, שכל העולמות, זאת אומרת, כל הכסף שיש בעולם, כל התענוגים שיש בעולם, כל ההצלחה שיש בעולם, כל הכוח ושררה, כל ההצלחות שיש בעולם, זה רק הערה לבד מאמת, מתחילת היות ההערה, או מי, ומתחילה, מההתחלה, הייתה האור הזאת כלול במקורו. בהתחלה, קודש ברוך הוא הרי הוא בורא את העולם. ממה הוא בורא את העולם? הוא בורא את העולם מהשם שלו, זה כמו הערה. לפני שהוא התחיל לברוא את העולם, איפה היה השם הזה של קודש ברוך הוא, הדיבור של השם? כמו אנחנו. בן אדם שמדבר, מאיפה הוא בוא הדיבור שלו? זה בוא מהכל. אבל מה הוא מדבר? מה הוא מדבר? זה היה במוח. לפני שזה היה במוח, איפה היה? לא היה, זה איזה פוטנציה, משהו בנשמה, זה היה, לא יודע איפה זה היה, איזה עוד הדבר, העולם הזה זה כמו שם של קודש ברוך הוא,
מילה של הקדוש ברוך הוא, לפני שהוא מדבר אותו, כשזה עוד במוחו, כשזה עוד בנשמתו, זה כלום. וזה עומד איתו בפרק יד רבי אליעזר, עד שלא נברא העולם, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, היה הוא בשמו בלבד. לא היה עולם, מה היה? היה וקום? לא היה וקום, וקום זה בריאה. או היה רוח, רוחניות, לא, רוח זה גם בריאה. זה רק בריאה. מלאכים היה? מלאכים זה רק בריאה. יש עולם הציות, הצילות, זה רק בריאה. כל הרוחניות, כל הגשמיות, הדרגות הכי גבוהות, זה רק בריאה. וכל הבריאה זה בו מהשם של השם. אז לפני שקודש ברוך הוא ברוך את העולם, היו הוא ושמו, השם של קודש ברוך הוא, זה המקור של כל העולמות. המקור של כל העולמות זה כלול בתוך הקודש ברוך הוא עצמו, שזהו בחינת השם. והאורה, כמו שהיא כלולה בעצמותו אינסוף, קודם שנברא העולם, לפני שהעולם נברא. ולאחר שנברא העולם, הוא שנפרש, זה כמו שזה נפרש ונבדל האורה לחיות העולמות. לכן, האורה הזו, זה הכוח הזה שמחזיק את העולם במציאות הזו, היא תמיד בבחינת רצון. האורה הזה שבורא את העולם, זה תמיד רוצה לחזור למקורו. כי חפצה ותשוקתו לכלל, באור אין סוף, מקורו ושורשו. זה השור שלו, זה המקור שלו. עכשיו, מה הרבי רוצה להגיד כאן? אתה תראה דבר מעניין. איך אנחנו יודעים שאנחנו חיים? אנחנו מרגישים. אנחנו מרגישים שאנחנו חיים. יש לנו... אומר הרבי, האותיות שבורים אותנו, הם אין סוף יותר חיים. הם אין סוף יותר אמיתים. מי אנחנו? אנחנו פשוט לא מרגישים את זה. מפני שאנחנו מרגישים את עצמנו, ולא מרגישים שום דבר אחר. לא, אפילו אי אפשר לדמיין שיש משהו יותר אמיתי מאיתנו שבורא אותנו. אי אפשר לדמיין. דמיין. אבל הנשמה של יהודי מרגישה את זה. ולכן הנשמה רוצה לכלול בתוך האור אינסוף שזה השורש. הוא כתב כל דבר להיות רוצה לכלול בשורשו. כל דבר רוצה להיות כלול בשורשו. לדוגמה, טבע האש. האש זה עולה למעלה. למה האש זה עולה למעלה? לשורשו? האש יסודי. מה זה השור של האש? זה נקרא המקור הרוחני של האש, זה נקרא יסוד של האש. זה למעלה מהעולם. ואש, לכן אש גשמי, זה שואף להיות דבוק למקור. לכן בלתי שמן ופטילה או שרי דברים המחזיקים את האש, אי אפשר להחזיק כלל את האש. האש רוצה לקפוץ. אם אין משהו להחזיק את האש, אז האש קופץ למעלה, וזה נגמר, זה מתאחד עם המקור שלו. אנחנו לא מסתכלים על זה ככה. אנחנו מסתכלים שיש דבר גשמי, ומי הדבר גשמי? אתה עושה משהו חיכוך, איך דבר עם השני, וזה מה שבורא את האש. אומר הרבי, זה לא נכון. כאשר אתה, נגיד, תיקח שתי עצים, וגורד אותם ביחד, אז זה עושה כלי לאש הרוחני. באש הרוחני, אז יש מה להחזיק בעולם. כאשר נשרף, נגמר, אז האש הרוחני מסתלק למקור. עוד הדבר עם הנשמה. נשמה יש לו מקור. ואף גם שמחזיקים אותו על ידי שמן בפתילה, האש שמחזיקים אותו על ידי שמן בפתילה, הנה הוא תמיד בעליות וירידות. האש תמיד עולה וירד. האש זה מהבהב. וכמו כן הוא בהערה שמחיה את העולמות, לפי שהיא ההערה בלבד, לפני שזה שקודש ברוך הוא מחיה ומהווה את העולם, זה כמו אש, זה רק הערה של המקור. לכן הוא תמיד בבחינת רצוי, הוא רוצה להסתלק למעלה למקור, לכן נקרא צמא, וזה יהוד, רק יהודים מרגישים את זה, זה הצמאון של כל יהודי שהוא צמא תמיד לעלות למעלה.
אי הוא לא מרגיש את זה, כי מבלבלים אותו. מבלבלים אותו בכל מיני פיתויים, בכל מיני חינוך לא נכון, וזה, אבל זה מסתיר על הטבע של הנשמה. וכמו שכתוב, למען יזמר הכבוד ולא ידום. הנשמה, הוא רוצה לזמר, לשיר את הכבוד של השם ולא ישתוק. גם כתוב, נהור את התואר יש נהר. מלמטה, כארי תמיד, זה צועק תמיד לנהור, או נהור זה איש, אולי איש. אור, תתואר, זה תמיד קורה לנהור האלוה, לאיש של למעלה, ולא שכיח ולא זה לא שקט. זה מין צמא השם, צמא השם, לא, צמאה. זה הפירוש צמאה, צמאה. זה צמאה. מה כתוב כאן? לצפות הרבה עם הצמאה. כאן. זה הפרק הקודם. הוא אומר בשרירית ליבי אליך, לצפות הרבה עם הצמאה. יהודי אומר שאני עושה מה שבא לי, כי הוא רוצה לחבר את הרבה, את הנפש הבהמי, שזה כמו גוי, לחבר את זה עם הצמאה, שלא יהיה צמאון לרוחניות. שלא יהיה רוחניות, שהוא יהיה הנפש הצמאה, שזה נפש היהודי, זה יהיה מחוסה בנפש הבהמי, לצפות, לחבר את הרבה, את הנפש שסובה מגשמיות, מכסף, וזה, לצמאה לנפש שהוא צמא אל הקודש ברוך הוא. וזה הצמאה. מה פירוש הצמאה? הצמאה. שבנשמה של יהודי, זה מה שצמא להשם. השם של קודש ברוך הוא, זה יוד והי ווהי. זה שם של קודש ברוך הוא, זה למעלה מעולם, כל האותיות של הויה, הווה ויהיה כאחד, אבל זה גם כן, הכוח הבריאה, שקודש ברוך הוא בורא את העולם. יוד, ואז היי, ווהי, יוד זה חכמה, היי בינה, ווה זה המידות של קודש ברוך הוא, אהבה ויראה, והי תתו, ההי האחרון, מי ההי האחרון? קודש ברוך הוא בורא את העולם, זה הדיבור של השם. הדיבור של הקודש ברוך הוא זה בורא את העולם. עוד מעט הוא יגיד לנו, זה האותיות שקודש ברוך הוא בורא את העולם, הדיבור של השם זה חי. זה לא כמו אותיות שלנו, שהאותיות שאנחנו כותבים בספר הם מדומם, הם פחות אמיתים מאנחנו. אנחנו חלק מהאותיות של הקודש ברוך הוא. זאת אומרת, האותיות האלו הם יותר חיים מאנחנו. והנשמה מרגישה את זה, והיא רוצה את המקור. זה ה' צמאה. ההי האחרון של השם השם, זה בנשמה של יהודי גם, כי יהודי הוא נברא בצלם אלוקים, זה צמא להשם. זה בחינת מלכות, שזה עוד ההי האחרון של שם הוויה, ועל זה אומרו במדרש רבה, בהי ברם. אלו תודות השמיים בארץ, בהי ברם, בהי ברם. קודש ברוך הוא בורא את העולם בהי. יש מקום אחר כתוב, היי ברם, באברהם. אברהם הוא היהודי הראשון, לבלם, באמת לגלות את הצמאון הזה לקודש ברוך הוא. הנה, אות היי הזה, צמאה, שהיא רוצה, משתוקק תמיד, לחזור לעין, לכלול בשורשה. ועל זה נאמר בירמיה, הלא כל דברי כאש, כל הדברים של הקודש ברוך הוא שבורא את העולם, זה כמו אש. כמו טבע האש לעלות למעלה, כמו כן דבר השם, בחינת בהי ברם, ההי, אות ה' של הקודש ברוך הוא, שזה הנשמה של יהודי, הוא רוצה להסתלך למעלה. והנה אות ה' למעלה, האות ה' של הקודש ברוך הוא בורא את העולם איתו,
אינו חס ושלום כדיבור השם. זה לא כמו דיבור אדם, זה מה שאמרתי לך עכשיו. ההי של הקודש ברוך הוא זה יותר אמיתי מהעולם הזה. זה יותר קיים. זה יותר מציאות מהעולם הזה. האות ההי זה חי. זה לא כמו דיבור אדם שאין בו רצון. כאשר אני מדבר, מילים יוצאים זהו, אין להם מילה, הם לא יכולים, לא רוצים לחזור לפה שלי. האותיות למטה הם דוממים, שאין בהם מצד עצמם לא רצון ולא חכמה. ואין רק כלים לבד, האותיות שאני מדבר או שאני כותב, הם רק כלים להתלבש בהם איזה כוח, חכמה או רעיון, בדיחה, הסבר, ציווי. אבל למעלה, אבל האותיות שקודש ברוך הוא בורא בהם את העולם, חס ושלום לא מרקן. הם לא דומם, הפוך. העולם הזה זה כמו דומם ביחס לאותיות של השם. כמו אבן לא מבין אותי, האבן לא יכול לשאר ניגון, להבין גמורה, לבנות משהו, לענות את הטלפון, אבן, זה טיפשוט להגיד דבר כזה. אבן לא יכול להבין אותי, אז על אחת כמה וכמה אני לא יכול להבין את הקודש ברוך הוא. כי כל הפחות אבן ואני, אנחנו יצורים, אנחנו באותו סירה כזה, אנחנו, קודש ברוך הוא בורא אותי, בורא אותו, אבן. אבל בורא ביחס לבריאה, זה אינסוף, אינסוף. עד כדי כך שאפילו האותיות שקודש ברוך הוא השתמש בו לברוא את העולם, הם יותר חיים ויותר אמיתיים מאני. הדיבור למעלה, יש באותיות, באותיות עצמם, יש להם רצון וחכמה, הם חיים, שהרי מדיבור העליון נתהווה מקור החכמה שבגן עדן. היינו, מה שמלכות הצילות נעשה עתיק לבריאה. וכדאית במדרש, עכשיו קצת קבלה, אנחנו עושים, כמו באיכה, מדרש איכה, אותיות, אני אסביר את זה עוד מעט, אותיות בואו להעיד, כתוב שם שכל האותיות הם בואו להעיד לפני קודש ברוך הוא. יש גם ספר שנקרא אותיות רבי עקיבא. כל האותיות הם עלו לקודש ברוך הוא, תברואת העולם איתי. אני יש לי מעלה, right? tough, יש, שכחתי, תמים, קודש ברוך הוא, לא אני לוקח אותך כי אתה אחד מהאותיות של מת או משהו. בסוף סוף קודש ברוך הוא אומר, בסדר, אני אברואת העולם עם בית. אבל כל האותיות יש להם שכל ודיבור, כדי איתה בזוהר. שבו האותיות לברוא בהם את העולם, כאשר האותיות עלו לקודש ברוך הוא לברוא את העולם, כמו שאמרתי, ובהקטם לתיקוני זוהר, בסופו, כתוב, המשכילים יזהירו, כתוב שהמשכילים יזהירו, יזהירו בשמיים, זה לא הפסוק, אני שכחתי את הפסוק, ברקיע השמיים, המשכילים יזהירו ברקיע השמיים, כתוב, המשכילים הם מאירים בשמיים, ברוחניות. מה זה המשכילים האלו שמאירים? אילן עצבן, אילו אותיות, זה ארמית. עצבן. תהבה לון שיש להם שכל לעלות קודם מלכה. הם רוצים לעלות לפני המלך. כל אחד על תיקונו, איש כל אחד ואחד בעניין שלו. האות א' רוצה לעלות לפני קודש ברוך הוא, בית, ופירש בכיסא מלך, כיסא מלך זה פירש על הזוהר, שלוכן נקראים אותיות משכילים, לוכן הם נקראים משכילים, יש להם שכל, לוכן שייך לומר שאות היי, רוצה להסתלק ולעלות למעלה לשורשו, וזה האות היי הזה, הפנימית של האות היי הזה שרוצה, מזה המקור של עם ישראל, שיהודי בטבעו הוא רוצה, הוא מבין שכל העולם הזה יש לו איזה טעם, סוד. הוא לא רוצה לברוח בעולם הזה, הוא רוצה לברוח מהשקר של העולם הזה. הוא רוצה להתחבר לבורא העולם הזה. וזה דעית בזוהר, זה מה שכתוב בזוהר, בשייטה דעיהו גב רחימו סגי. מתי? שהאותיות הם בפנים, אז יש הרבה רחמנות.
ולמה יש הרבה רחמנות, הרבה אהבה? למה? כאשר אנחנו מרגישים את האותיות, אז יש לנו הרבה אהבה לקודש ברוך הוא. מגב, מפני דחיקו דרכים, או מפני הדוחק של אהבה, אתה לא יכול לסבול, שלא יכול לסבול את העולם הזה, אז עיר את גרמה, הוא עושה את עצמו קטן, בזירו סגי, מאוד מאוד קטן, עד זה לא יסחזית, מיני עד שלא יכול לראות כלום, האות ה' הזה, האות ה' הזה, הוא כל כך משתוקק להיות לפני קודש ברוך הוא, עד שלא הוא מקטין את עצמו, הוא מבין שהוא מפני, שהוא מרגיש את עצמו, אז זה מחזיק אותו למטה, אז הוא מקטין את עצמו, לנקוד אחד לנקוד הקטן. ומאי, מה זה הנקוד הקטן? אות יוד. תהיינו, מההי נעשה יוד. זאת אומרת, הבן אדם מרגיש את עצמו, למציאות. אני מציאות, יש לי, פתאום מרגיש עם קודש ברוך הוא, אני מרגיש כל מה שיש לי זה של השם. כל מה שיש לי זה של השם. אבל מה? זה שלי, זה של השם, אבל זה שלי עכשיו. אבל מרגישים כמה זה טוב קודש ברוך הוא, וכמה הוא המקור שלי, והוא לא רק בורא אותי לפני כמה שנים שאני נולדתי, הוא בורא אותי כל שנייה, הוא בורא את כל העולם כל שנייה. בצד שני הוא רוצה אותי כאן, וגם בצד שני, שני פלוס, אני גם רוצה להיות כאן, אני לא רוצה לעזוב את העולם, אבל מה, אני אוהב את השם, ויותר ממה שמתחילים לחשוב על מה שמחיה אותי, זה רק האותיות, אז יותר שיש לי אהבה על השם, זה מקטין, אני חושב פחות ופחות על עצמי, ויותר ויותר על הקודש ברוך הוא. עד שאני רוצה להסתק, וזה באמת העניין של אהבה. פירוש אהבה, שאתה כל כך דבוק, אתה מעריך את הדבר השני כל כך הרבה, שאתה מוכן למסור את הכל בשביל השני, זה אהבה. אז מרגישים כמה אני אוהב את הקודש ברוך הוא, הקודש ברוך הוא אוהב אותי פי מיליון מה שאני יכול לאהוב אותו, הוא בורא אותי, הוא בורא אותי חינם, כל שנייה. אז מי ההי שזה אני, והרצון שלי להיות קרוב לקודש ברוך הוא, אני מבין שאני צריך לעשות משהו איתי, אבל אני לא יכול להידבק לקודש ברוך הוא, כמו שאני. אז לכן, אני צריך להכתין את עצמי, היוד הזה זה התקללות בעין, הוא כולל את עצמו בעין. וזה באמת אחד מהסודות, האידיאל של המצוות. יש הרבה יהודים, אני גם מכיר היהודים, שהם יודעים תורה, יודעים חסידות אפילו, והם לא עושים מצוות. הם לא עושים מצוות. למה הם לא עושים? בשביל מה? מה יש לעשות? לא, לא יודע. אני לומד, אני מתפלל. יש יהודים, היה אחד גדול, לא צריך להזכיר את השם, אף פי שהוא לא מתבייש בכלל, בכלל. הוא היה מלמד תפילה, והוא היה באמת הבן אדם חב"ד, רציני מאוד, בזמן של הרבי הקודם, רציני מאוד, הוא היה אחד, אומרים שהוא לקח LSD או משהו כזה, קיצור, איך שישיבש לו את המוח קצת, והוא היה נותן שירים, איך להתפלל ואיך לדבק בקודש ברוך הוא, וכמו שאנחנו לומדים, העולמות הם ביטול וצריך ביטול, וזה, אבל לא יעשה מצוות, לא יהיה שומר שבת, לא היה עושה, לא, בן אדם, הוא לא יש אומר שבת, והוא אומר, כאב לי קצת, אבל מה אני אעשה, זה, אני מלמעלה מזה, אני יהודי כמו אברהם אבינו, לא כמו משה רבנו, היה לו כל מיני תירוצים. אז לכן, זה מה שחסר, ביטול. היו יהודים שהיו בקבלה, היה ירובעם בן נבט, היהודים עכשיו בקבלה, ירובעם בן נבט, ידע את כל התורה, הוא היה גאון עצום, לא היה כמו. ועם כל זה, הוא עשה עבור הזורה. למה? כי חסר לו את הביטול הזה. להקטין את עצמו, הוא לא יכול. את הדבקות. כן? דבקות, דבקות, אני אומר. זה הדבקות. כן, זה דבקות, אבל הדבקות זה בוא מזה שאדם הוא לא חושב על עצמו. הוא לא חושב על מה, זה נכון, אבל אני. קיצור, עד שלא נברא עולם, לפני שקודש ברוך הוא בורא את העולם, היה הוא בשמו בלבד. שמקור החיות העולמות והנבראים, זה היה כלול במקורו. לכן, כשמתגלה החיות, באמת זה ככה גם עכשיו, כי קודש ברוך לא השתנה. אבל זה איזה טריק שקודש ברוך עושה, שיש עולם. לכן, כשמתגלה החיות, כאשר יש, כאן אנחנו בעולם, אנחנו מרגישים נפרד מהשם. לכן, וזה מה שקודש ברוך רוצה. הוא רוצה דירה בתחתונים. הוא רוצה שאנחנו לא נבטל,
ביטול זה לא כמו אומרים במזרח, בויפאסנה וכל הזה, שבן אדם מבטל את עצמו, שאתה מוחק את כל האופי שלו, אין לך אבא, אין אמא, אין עתיד, אין זה, זה, זה היפך מה שקודש ברוך הוא רוצה. זה בן אדם, הוא מוחק את עצמו. זה קודש ברוך הוא לא רוצה את זה. קודש ברוך הוא רוצה שאנחנו נמסור את עצמנו, נפעיל את עצמנו, לפי הקודש ברוך הוא. זה מה שהוא רוצה. ביטול, כמו שהם עושים במזרח, זה מוות. זה כמו בן אדם הלב, זה מציאות כזה, פועם. תפסיק אותו לפעום, וזה ביטול. זה נקרא ביטול, זה נקרא מוות. זה לא נקרא. ביטול זה פירוש כי הלב עושה את העבודה של הלב, וזה בהתאמה עם כל הגוף. זה נקרא ביטול, התאמה. אז אנחנו צריך להתאים את עצמנו למה שקודש ברוך הוא רוצה. ואחד מהדברים שהוא רוצה, שנתבונן בו ולהבין כמה יש חומר שם לאוהב. לכן, כשמתגלה החיות, הוא תמיד בטבע הרצו. כאשר בן אדם מרגיש את המקור שלו, שהקודש ברוך הוא בורא, וצריך רק לחשוב. צריך לשב ולחשוב, אני ברמת, אני בורא את עצמי, איך אני חי? מה קורה כאן? הוא מתחיל לחשוב, וואו, קודש ברוך הוא בורא אותי. זה משהו נפלא. אז מרגישים את זה, אז הוא תמיד ברצו. כתבע האש לעלות. זה נקרא בריא. זה נקרא טוב. זה כמו הלב מרגיש את המקור, הוא עובד כמו שצריך. והוא עובד. וזהו צמא, העצמאה. העצמאה, זה מי, העצמאה, צמא, ההי. ההי, צמאה. ההי, האותיות שהקודש ברוך הוא בורא את העולם, האות האחרון, הוא יסביר את זה יותר בשבוע הבא. האותיות של המילה, יש להם רצון וחכמה עם חיים, וכאשר אנחנו מרגישים את האות ה' שמחיה אותנו, אז אנחנו גם כן, יש לנו את הרצון ואת החכמה לעלות למעלה ולהיות צמאים להשם. והסיבה שיהודי הוא מוכן לקבל פחות מזה, מפני שטות, מפני שהוא טיפש. הוא בן מלך והוא רוצה במקום לנסוע במחלקה ראשונה, אז הוא רוצה ללכת ברגל. ולא ללכת בכלל. וזה בעזר השם, אנחנו נפעיל את עצמנו בשמחה וטוב לבב, ונרגיש את הבורא עולם, כמה הוא רוצה שאנחנו נשתוקק לו, ואנחנו נתחבר אליו. אמן. שבוע טוב. שבוע טוב, תודה. אם עוד פעם בשבוע תגיד לי. אוקיי, בסדר. אתה תגיד לי, ואני אראה אם זה מסתדר. אולי זה מסתדר. טוב, שלום וברכה. ביי. תודה.